סרן זוהר אבן-דר מהיישוב כרמי יוסף הגיע למכללה לפיקוד טקטי לאחר מגוון תפקידים בחיל יחידות השדה. תפקידים אותם ביצעה באופן מצוין. זוהר הינה קצינה מקצועית מאוד, בעלת יכולת ניתוח וחשיבה בולטים מאוד, יכולות שהובילו אותה להצטיינות בהישגיה. זוהר דאגה תמיד לשתף מהידע הרחב שלה את הקבוצה ותרמה להצלחת המחזור כולו. זוהר מתאפיינת ביוזמה, חריצות ומעורבות. קצינה אחראית שהובילה פרויקטים רבים בתקופת ההכשרה במלת"ק וביצעה אותם תוך הקפדה על סטנדרט ביצוע לדוגמה ומופת. זוהר היא קצינה ערכית, ישרה ואמינה ומהווה מופת בכל דרכיה. על דמותה המיוחדת, הליכותיה וערכיה נבחרה סרן זוהר אבן-דר כקצינה למופת במחזור י"ב. סרן זוהר אבן-דר. ועתה נזמין את בוגרי צוות 7. ותחילה מצטיין צוותי סרן שראל סבג.